מגמת ההתייצבות. אני מקווה שהיא תימשך. ניסיון ההפיכה היה גם עוד סימן להפיכה אחרת שאנחנו כבר בעיצומה, זו של הרשתות החברתיות. המהירות שבה זורמת דרכן האינפורמציה ושפע התמונות, הסרטונים, ובעיקר השידורים החיים שהפכו כל אזרח בטורקיה למרכז תקשורת, לריפורטר באותו רגע מכל מוקד, וגם הרגע הזכור ביותר, זה שכמובן העניק ראיון ארדואן דרך הפייסטיים, ראיון שאולי סיכל את ניסיון ההפיכה הזה. שלום לניב קלדרון, מומחה למדיה דיגיטלית. ערב טוב. תשמע, מפעם היו סוגרים תחנות טלוויזיה בעיצומן של הפיכות, היום הוא פשוט מתגייס דרך הפלאפון ומצליח במסר קטן, אולי באמת לסכל את ההפיכה הזו. נכון מאוד. הצבא בעצם החליט שהוא משתלט על סמלי שלטון, אבל מה שאנחנו רואים פה בעצם השימוש בפייסטיים, אתה יודע, בהתחלה חשבנו שזה בעצם השפלה לארדואן, שמראים אותו על מסך של אייפון, עד איפה אפשר לרדת. אבל בעצם זה, הוא הביא את זה בהפוך על הפוך. הוא הוציא שידור דרך פייסטיים ודיבר דרך טלוויזיה בינלאומית לכל העם, והעם הוא זה שסיכל את ההפיכה הזאת. אנחנו יודעים כמה אנשים הצליחו לצפות בזה, אגב, בשידור הזה שלו בפייסטיים בזמן אמת? לא. לא, זה לא כמו שידור בפייסבוק לייב או בפריסקופ שאתה יכול לצפות בכמה אנשים רואים אותך. זה שידור כלומר, של, הוא כן היה זקוק לטלוויזיות. הוא היה זקוק לטלוויזיות, אבל זה הכי טוב שהוא היה יכול להשיג, וזה הספיק. תשמע, אבל אין ספק שאתה יודע, מוקדי ההתרחשות היו רבים, אין ספור, באמת, כמעט מכל נקודה, תמונות ותיעודים ודיווחים בלייב. נכון. איך זה משנה באמת את כל האופן שבו זה מטווח החוצה, איך העולם שידר את זה, האם היו רשתות שהשתמשו באותם אזרחים? אני ראיתי שידורים, לפחות מארץ, שמדי פעם השתמשו באיזשהו שידור חי מטלפון, אמנם לא יותר מדי, אבל אנחנו מתחילים, רשתות הטלוויזיה עדיין לא מבינות שאפשר לעלות על הגל של כל שידור למשוך שידור מהמשתמשים. אבל עניין העברת התקשורת להמונים, זה לא מהפכה. מה שאנחנו רואים עכשיו, רק נסביר, ניב, זה באמת אותו פייסבוק לייב, אנחנו רואים את הנקודות שבהם יש אזרחים שמשידרו בזמן אמת, וקטעי הווידאו הקטנים האלה הם פשוט שידורים מאותן נקודות שבהם. נכון. העניין הוא שהשימוש ברשתות חברתיות זו לא בשורה. זה התחיל כבשורה אולי ב-2009, באיראן. עכשיו משתמשים ברשתות חברתיות כאמפליפייר. עובדה, הוא לקח את הפייסטיים, הראה אותו בטלוויזיה, ואז זה כבר רץ ברשתות. רשתות חברתיות היום זה אמפליפייר הכרחי לכל תקשורת עם ההמונים. עוד מהפכה. בואו נדבר קצת על מה שקרה אחרי שהכל נרגע. הרשת התפנתה לכמה גגים. הנה, אנחנו מיד נוכל להראות תמונות של הדבר הזה. הנה, זה היה צפוי שזה יגיע, אבל זה הגיע מהר מאוד. כן, סנאפצ'אט נורא קל להוציא ממים. דרך לשחרר לחץ, לצחוק קצת ו... כן, וגם פוקימון כמובן, איפה יש לנו אותו? יפה. טוב, אין ספק שזה איזו... הנה, זה גם הגיע לשם. כן. כמה משתמשים טורקים, אנחנו יודעים, יש לך כבר נתונים כלשהם? על כמות התנועה ברשת סביב פייסבוק, באמת סביב ההפיכה הזו, בטורקיה? היו אגב דיבורים כלשהם על זה שהצליחו להפיל שם את האינטרנט, זה לא קרה. לא, זה לא קרה, זה היה איזושהי שמועה שהופרכה מאוד מאוד מהר, עובדה שראינו המון שידורים חיים דווקא דרך פייסבוק, מה שאומר שהיה אינטרנט. כן. כמובן שטוויטר רץ בלי שום הפרעה. יכול להיות שזה היה שמועה זדונית, יכול להיות שלא. אין לדעת כרגע. לסיכום תחילת שיחתנו, ארדואן, מי שנלחם ברשתות החברתיות, נלחם ברשת באופן כללי, פתאום זה שגם משתמש בה כדי לצאת מהעבוד. זה מפני שהוא אשף המניפולציות. הוא יודע להשתמש בטכנולוגיות, למרות שהוא לכאורה נלחם בהם, הוא משתמש בהם על מנת שיהיו לטובתו. טוב, ניב קלדרון, מומחה למדיה דיגיטלית. תודה רבה על הזווית הזו של ניסיון ההפיכה הזה.